שבת דף מ"ג. נתחיל במשנה בעמוד הקודם. למעשה פה מתחיל, פה הגמרא מתחילה לדון בסוגיות של הלכות מוקצה. אין נותנים כלי תחת הנר לקבל בו את השמן. יש לו נר בשבת שמהנר מטפטף שמן. השמן הזה הוא שמן של מוקצה, מכיוון שהנר עדיין דולק. עכשיו הוא רוצה לקחת כלי מתחת, ולשים אותו מתחת לנר כדי לאסוף את כל השמן שמטפטף, שלא ילך לאיבוד. אין נותנים כלי תחת הנר לקבל בו את השמן. ובגמרא נראה שתי הסברים מרכזיים, ורש"י מביא אותם כאן. סיבה ראשונה, כי אסור ליטול בשבת כלי, אפילו כלי שהוא לא מוקצה, אלא לצורך דבר הניטל. וכיוון שהשמן הזה מוקצה והוא לא ניטל, אסור לקחת בשבילו כלי בשבת. סיבה שנייה נראה בגמרא, שאחרי שהשמן המטפטף ייכנס לכלי, מכיוון שהשמן הזה הוא מוקצה והכלי יהיה בסיס לדבר האסור, נמצא שיהיה אסור להזיז מפה את הכלי. אז הוא מבטל כלי מהיכנו, והכלי הזה זה כאילו שהוא מחבר אותו פה ברצפה, כאילו שהוא בונה פה משהו, לכן אסור לתת שם את הכלי. ואם נתנוע מבעוד יום, מותר. מותר מבעוד יום להניח שם את הכלי. עכשיו, אם הוא נתן את הכלי מבעוד יום, ובכלי הזה הצטבר שמן שטפטף מהנר, ואין נאותין ממנו, אסור להנות ממנו, לפי שאינו מינה מוכן, הוא לא היה מוכן לשימוש ולאכילה בערב שבת. אז לכן הוא מוקצה. אומר רב חסדא, אף על פי שאמרו אין נותנים כלי תחת התרנגולת לקבל ביצתה, רב חסדא אומר, כמו שלא נותנים כלי תחת הנר לקבל את השמן, כך לא נותנים כלי תחת התרנגולת לקבל את הביצה, אבל כופה עליה כלי שלא תישבר. הבן אדם בדרך כלל מעדיף לתת את הכלי מתחת התרנגולת. למה לא? כי אולי התרנגולת תטיל את הביצה בדיוק באיזה מקום מדרון, ואז כשהיא תטיל את הביצה, הביצה תתגלגל ותתפוצץ. לכן הוא מעדיף שהיא תטיל לתוך כלי. אבל בדרך כלל זה לא מצוי, זה לא קורה. אבל יכול להיות, זה כן מצוי, שהתרנגולת תטיל את הביצה בהשפעה, במקום שאנשים מסתובבים. אז ממילא, אחרי שהיא תטיל, יבוא איזה אדם וידרוך, יפוצץ את הביצה. אז הוא רוצה לקפות כלי מעל הביצה כדי שאף אחד לא ישבור את הביצה. אומר רב חסדא, אף על פי שאמרו אין נותנים כלי תחת תרנגולת לקבל ביצתה, אבל כופה עליה כלי שלא תישבר. הגמרא מביאה שתי הסברים מדעתו של רב חסדא. אומר רבי, מה איתי מדע רב חסדא? קוסובה, תרנגולת עשויה להטיל ביצתה בהשפעה, אז ממילא זה דבר מצוי. ואינה עשויה להטיל ביצתה במקום מדרון, זה לא מצוי. אז ממילא, הצלה מצויה התירו. חכמים התירו לטלטל כלי לצורך הצלה מצויה. אז לכן לקפות את הכלי מעל הביצה התירו, כי זה מצוי שזה מוטל בהשפעה. והצלה שאינה מצויה, להציל את זה שזה לא יתגלגל במדרון, לא התירו. לכן לא התירו לתת את הקערה תחת התרנגולת לקבל את הביצה. אז למדנו פה יסוד במוקצה. כל דבר של מוקצה, חכמים התירו אותו לצורך הצלה מצויה. לא של מוקצה, לטלטל כלי לצורך מוקצה ולהציל מוקצה מצוי. שמצוי שהוא צריכים הצלה כזאת. איס והבי. והצלה שאינה מצויה לא התירו. ועתניה, נשברה לו חבית של תבל בראש גגו. מביא כלי,
הוא מניח תחתיה. תבל זה דבר שהוא מוקצה. וחבית שמתפוצצת זה לא דבר מצוי. אף על פי כן כתוב פה שאם התפוצצה לו החבית, הוא יכול לקחת כלי ולמלות את החומר, את התבל שנופל מהחבית, כדי שלא ילך לאיבוד. אתה רואה שהתירו גם הצולו שאינו מצויו. עונה הגמרא, בגולף אחד את לשכיח את הפקה. מדובר בחבית חבית חדשה, שחביות חדשות מצוי יותר שהן מתפוצצות. אייס ואי, המשנה לקמון אומרת, נותנים כלי תחת הנר לקבל ניצוצות, נר שמתיז ניצוצות, גיצים, ואדם פוחד שהגיצים האלה ידליקו לו את הבית, יכול לתת כלי לקבל את הניצוצות. נו, פה זה גם כן לכאורה הצלה שאינה מצויה. עונה הגמרא, ניצוצות נמי שכיחה, זה נקרא הצולו מצויו. אייס ואי, קופים קערה לנר שלא יאחז בקורה, זה דבר לא מצוי שנר ישרוף את הקורה של הגג. עונה הגמרא, בבוטי גיחינה, בבתים נמוכים, לשכיח באודליקו. עודי, וכן קורה שנשברה, אדם שיש לו קורה בגג, שנפלה הקורה, סומכים אותה בספסל ובארוחות המיטה. יכול לקחת איזה ספסל או איזה קרש של המיטה, להעמיד מתחת, לתפוס את הקורה שלא תיפול יותר. עונה הגמרא, גם כן פה מדובר בקשור אחד, בקורות חדשות, דוד דפקה, שזה מצוי שהן מתפוצצות. עוד ראיה, נויסנים כלי תחת הדלף בשבת. אדם שיש לו דלף שמטפטף לו מהמי גשמים, מטפטף לו מהגג, יכול לקחת כלי לתחת מתחת לדלף. עונה הגמרא, בבית חדש, גם כן בבית חדש, שעדיין לא בדקו אותו טוב, את כל האיתום של הבית, אז ממילא מצוי שיש שם דלף, לשכיח את הדלפה. זה היה המהלך של רבי. רבי יוסף אמר, היינו תם לרב חיסדה, מה ההבדל בין לתת כלי מתחת לביצה או לתת כלי מעל הביצה? שהוא סובר, כל הסיבה שאסור במשנה לתת את הכלי לקבל את השמן, והוא הדין לקבל את הביצה, משום דקו מבטל כלי מהיכנו. ברגע שהוא לוקח את הכלי וגורם שיכנס לכלי הזה מוקצה, אז ממילא אסור יהיה לטלטל את הכלי, כי זה בוסיס לדובר אוסו. אם כן, זה כמו שהוא ביטל את הכלי פה באדמה וחיבר אותה פה. זה כמו בונה, הוא כמו שמחבר כלי לקרקע. ותוזאת מביא רש"י במקום אחר שאומר שזה כאילו שובר את הכלי, אי אפשר יהיה יותר להשתמש עם הכלי הזה, הוא מחייב אותנו לקבע את הכלי בשביל השמן הזה, ואי אפשר יהיה להזיז את הכלי ולהשתמש בו לצרכים אחרים. אבל כמובן, שאם יש בכלי הזה עוד דברים אחרים של היתר, שהם חשובים לא פחות מהשמן, אז יהיה מותר לתת את הכלי, כי הוא לא מבטל את הכלי, הכלי לא נהיה בוסיס לדובר אוסור, הוא יהיה בוסיס לדובר המוטו ואוסור. טוב. אז ממילא, כל זה אסור דווקא לשים את הכלי מתחת לביצה, אבל לכפות את הכלי על הביצה מותר, כיוון שהכלי לא נהיה בוסיס לדובר אוסור. אי סווה הבית, חבית של תבל שנשברה, מביא כלי אחר ומניח תחתיה. איך? הרי התבל הוא מוקצה, והוא גורם שאסור יהיה להזיז את הכלי שיקבל עכשיו את התבל. אמר לו, נכון שתבל הוא מוקצה, אבל תבל זה דין שונה. למה תבל הוא מוקצה? כיוון שהוא לא מאוסר, טכנית יש בעיה. אבל לו יצויר שיבוא מישהו ויעשר את התבל, בשויגג הוא לא יודע שאסור לעשר בשבת, יעשר את התבל. ממילא יהיה לנו פה פירות מתוקנים, ויהיה מותר לאכול אותם. אז אם כן נמצא שזה לא מוקצה בעצם, זה לא גופו מוקצה. תבל מוכן הוא אצל שבת. למה? שאם אוהבה ותיקנו עם מתוקו. אז ממילא, באיסור דרבונון כזה, שלא גופו מוקצה, חכומים לא גזרו ואמרו שמיגו דיסקצוי בן השמו שסומו קצה לכל היום. אז לכן לצורך תבל כן מותר לשים את הכלי.
שאלה השנייה, כתוב במשנה לכמה נותנים כלי תחת הנר לקבל ניצוצות? נו, אז הוא הופך את הכלי למוקצה. אמר רב הונא ברי רב ישוע, ניצוצות אין בהם ממש. מה הכוונה אין בהם ממש? אין בהם שום שימוש. הקרן לא אומר, אין מה להשתמש בהם. לכן, הם לא הופכים את הכלי לבוסיס לדובר אוסו. קושייה שלישית, וכן קורה שנשברה סומכים אותה בספסל או בארוחות המיטה. הגמרא מבינה שהוא שם את הספסל הזה או את הקרשים של המיטה בדוחק שתופסים את הקורה עם לחץ, ואז הוא לא יכול להזיז את הספסל משם כי הקורה טיפול לו. עונה הגמרא לו, דרפי דיבוי שוקילה, הוא שם את זה בצורה רפויה רק כדי שהקורה לא טיפול עוד יותר, אבל אם הוא רוצה הוא יכול להחליף את הספסל עם משהו אחר. קושייה רביעית, נותנים כלי תחת הדלף בשבת. הדלף, לחור הגמרא עכשיו מבינה שזה לא ראוי לשתייה, אז זה מוקצה. עונה הגמרא לא, בדלף הראוי, ואז יוכל לשתות את המים, זה לא מוקצה. או לרחוץ בהם משהו. קורפים את הסל לפני האפרוחים שיעלו וירדו. אומרת אמרה קוסובה, מותר לטלטלו אפילו שהוא קפה את זה לפני האפרוחים. שאתה אמרה ואותן יעשו לטלטלו. אמרה אמרה, כן, בוא, דן עליו. בזמן שהאפרוחים עדיין על הסל, עשו לטלטל אותו. כי עשו לטלטל את האפרוחים. אבל ברגע שהם יורדים, מותר. שאתה אמרה ואותן יעף על פי שאין עודן עליו עשו. הוא אמר רבה, בואו, תלוי. בעודן עליו כל בין השמשות, אם האפרוחים היו על הסל, כל הבין השמושס לרצונו. אז מי גודי עסקת צוי לבין השמושס, עסקת צוי לכולו יוימה. אבל אם הם לא היו בבין השמשות ואחר כך הם עלו עליו, אז בזמן שהם עליו אסור לטלטל. ירדו, מותר לטלטל. לכן מותר לקפות את הסל לפני הפרוחים בשבת, כיוון שהוא לא הופך את הכלי לכלי שמלאכתו לאיסור, אז ממילא הוא לא מבטל כלי מייחוד. נמצא בינתיים שיש לנו שתי הסברים בדעתו של רב חסדא למה במשנה אין נוטלים כלי לקבל בו את השמן. הסבר ראשון, כי לא נוטלים כלי אלא לצורך הצול או מצויו, וזה לא מצוי שאדם לא שם כלי לפני שבת לקבל את השמן. הסבר שני, איך שרבי יוסף לומד ברב חסדא, שאין לבטל כלי מייחונוי בשבס. עכשיו הגמרא מביאה שיטה אחרת, שיטת רבי יצחוק. או מה רבי יצחוק, כשם שאין נותנים כלי תחת התרנגולת לקבל ביצתה, כך הם קופים עליה כלי בשביל שלא תשבר, שניהם עשו. למה? קוצובה, הוא סבר שהסברה של משנתנו, אין כלי ניטל, אלא לדבר הניטל בשבת. אסור לטלטל בשבת כלי, רק לצורך דבר שניטל. אם כן, הביצה שיצאה היא מוקצה, אסור לטלטל כלי לצורכה לחסות אותה. כיוון שאסור לטלטל כלי, אלא לצור דובר הניטל. מייסבי כל הנטיוב, כל הברייתות שהבאנו מכל הקושות שהבאנו למעלה, ותירצנו, ושאני, בצורך למקום אוי, מה הפירוש? הוא לקח את הקערה, בוא נדבר על מקרה שהוא נתן את הכלי לקבל ניצוצות. ניצוצות זה לא דובר הניטל בשבס. אבל מה? הוא לקח את הכלי לצורך מקומו, הוא הפריע לו שם משהו בשולחן. אז כיוון שכבר הכלי הזה בא לו ביד, מותר כבר לקחת אותו ולהשתמש איתו לצורך הניצוצות, או להשתמש איתו לצורך הטבל, או לצורך הדלף, או לצורך הקורה שלא טיפול. יש לנו כאן חידוש בלכוי סמוקצה. כל דבר של מוקצה, אסור לטלטל אותו. אבל אם הוא כבר בא לי ביד, אני יכול להמשיך ולהחזיק אותו ביד, ולהשתמש איתו לצורך מה שאני צריך, עד שאני אניח אותו במקומו. זאת אומרת, אפילו שאסור להרים כלי לצורך הביצה, אבל אם כבר יש לי כלי ביד, ופתאום אני רוצה לחסות עם זה את הביצה, מותר לי לקחת את זה ולהמשיך ולקחת את זה ולחסות עם זה את הביצה. תושמע, אחס ביצה שנולדו בשבס ואחס ביצה שנולדו ביומטר, אין מטלטלים
אסור לטלטל את הביצה, לא לחסות בה את הכלי, רוצה לקחת אותה, לחסות בה איזה כוס, אסור. וגם לא לסמוך בקרי המיטה, אבל כופים עליה הכלי בשביל שלא תישבר, רואים לא כמו רבי יצחוק. עונה הגמרא או חנמי בצריך לי מקוים. הוא לקח כבר את הקערה בגלל שהוא לא צריך אותה, צריך את המקום שלה, אז כבר יכול לחסות איתה את הביצה. תושמע, פורסין מחצלות על גבי אבנים בשבת. מדובר באבנים כאלה שלא רוצים שהגשמים יקלקלו אותם, ימחו אותם, ירטיבו אותם. אז הוא פורס על זה מחצלת. נו, אבנים הרי זה מוקצה בשבת. אז איך הוא לוקח את המחצלת לצורך דובר שאינו ניתן? עונה הגמרא, מדובר באבנים שהם לא מוקצה. באבנים מקורזלות. מקורזלות זה שהכוונה שיש להם שפיץ חד שראויות לקינוח. אז ממילא חזן לבי סקיסה, אז לכן הם לא מוקצה. תוש מהפורסים מחצלות על גבי לבנים בשבת. עונה הגמרא, גם כאן זה לבנים שהם לא מוקצה. דאישתיור מבניונה, דחזון למסגי עליו. הם רואים קצת להישען עליהם כשמישהו שוכב ככה בהסבה. תוש מהפורסין מחצלת על גבי כברת דבורים בשבת, להגנת הכברת. בחמה מפני החמה, בגשמים מפני הגשמים, ובלבד שלא יתכוון לצוד. מה הכוונה שלא יתכוון לצוד? שהוא פורס את המחצלת, שלא ישים את המחצלת בצורה שתאטום לגמרי את הכל. אלא צריכים שיהיה פתח קטן לדבורים לצאת, אפילו שזה פתח בדוחק. שלא יהיה פסיק רשע. אז בכל אופן, רואים שמותר לטלטל מחצלת לצורך כברת, וכברת זה מוקצה. עונה הגמרא, אוכל מסכינן דאי כדבש. יש בכברת דבש. ומדובר בחלות דבש כאלה שהוא כבר עקר אותם מערב שבת, וחשב עליהם להכילה, ועכשיו, אחר כך הוא החזיר אותם לכברת. אז ממילא זה לא מוקצה. אז לוקחים את המחצלת לצורך הדבש. או מעלי רבוקווה ממישן לרבשי. תינח במויסה חמו. הרי בתוך הכברת, הדבורים עושים דבש במשך ימות הקיץ. כדי שיהיה להם אוכל לאכול בחורף. אבל בחורף הם לא מייצרים דבש. בסוף הקיץ בא בעל הבית, מרוקן את הכברת מהדבש, שמשאיר שם רק שתי חלות של דבש, כדי שיהיה לדבורים איפה לאכול בחורף, שלא ימותו. אז אומר רב אשי, תינח במויסך חמו דאי כדבש, אבל במויסך שומעים דלי כדבש, אין שם דבש מיותר להכיל למה איקה למימה. עונה הגמרא, מדובר, לא נצטרך עולה לא אותן שתי חלות שהוא משאיר בשביל הדבורים. אמרה בו, מוקצות נהנו. הרי זה למוקצה, כי זה מיועד לאכילת הדבורים. עונה הגמרא, דחושיב עליי. שהוא חשב עליהם בערב שבת, שהוא רוצה לאכול אותה. אומרת אמרה, או לא יחושיב עליי, מה, אסור לקחת את המחצלת בשביל זה? יוחי, מה שהברייתא שם ממשיכה בספר ואומרת, עוד אתונה הוא בלבד שלא יתכוון לצוד, שאם הוא מתכוון לצוד, אסור לפלוי ולסנה בדידו. באמת דברים אמורים, כשחישב עליהן לאכול את הדבש, אבל לא חישב עליהן אסור. אבל הגמרא לא, המשנה יכלה לכתוב ככה, אבל היא רצה לכתוב חילוש יותר גדול. או קומש מלון אף על פי שחישב עליהן, מותר בתנאי שלא יתכוון לצוד. מברר את הגמרא, מי זה המנדור אומר כאן? היא רב שימון, לאיסלי מוקצה. אז מה? אז כיוון שהוא לא סובר מוקצה, לא צריך להגיד שמדובר שהוא חישב על הדבש להכילה. גם בלי זה מותר לאכול את הדבש, זה לא מוקצה. היא רב יהודה? כי לא עם עסקבן מהי? מה עוזר לך שהוא לא עם עסקבן? מה יווה? הודוב או שם עסקבן עושו? עונה הגמרא, לא אילום רב יהודה. ולכן צריכים שהוא יחשוב על הדבש להכילה. ומה היא שלא עסקבן לא צוד? הכוונה, שלא יעשה נקים צודה. דליש בגלו הוא רווחה, שישיר שם על הדבורים פתח גדול, שהם יכולים לצאת ברווח, זה בכלל לא נקרא צידה. אפילו לא עם עסקה בננקה. כי איך זה לא ליצטדו, ליצטדו. ליצטדו ממייל. טוב. רב אשי אומר, לא צריך להיכנס לכל הפלפול הזה. מי קטוני? כן, רב אשי הוא זה שהקשה. לרבוק וממישן. אז רבשי בעצמו עונה,
מי קטני במות החמה ובמות הגשמים? בחמה מפני החמה או בגשמים מפני הגשמים קטני. זאת אומרת, מדובר בעונות מעבר. ביום ניסון וביום תשרי, שבימים האלה יש לפעמים ימים של חמה, ויש גשמים, ויש דבש. טוב, אז בזה סיכמנו את דעתו של רבי יצחק. שרבי יצחק אמר שהסיבה במשנה זה שאין כלי ניטל לצורך דבר שאינו ניטל. אז לכן אין הבדל אם הוא לוקח את זה לשים מתחת לביצה או מעל הביצה. אמר לו רב שישס, רב שישס שמע את המאמר של רבי יצחק. אז הוא אמר לו, פוקו ואמרו לי לרבי יצחק. כבר תיר גמור, אבונה בשמעת, לשמעתיך בבובה. כבר אבונה סובר כמוך, הוא כבר אמר את העניין הזה, שאסור לטלטל כלי לצורך דובר שאינו ניתן. דאמר אבונה, עושין מחיצה למת בשביל חי. ואין עושין מחיצה למת בשביל מת, אסור לקחת מחיצה ישירות לצורך המת. למה? כי אין כלי ניטל לצורך דובר שאינו ניטל, ומת בשבת הוא מוקצה. מהי? מה הציור? דאמר רב שמואל בר יהודה וכן תנא שילה מורי, מת המוטל בחמה. באים שני בני אדם, עכשיו הם רוצים שהוא לא יתחמם, רוצים לפרוץ עליו מחצלת, ואסור, מה עושים? באים שני בני אדם יושבים בצידו, כל אחד בצד השני שלו. אחר כך חם להם מלמטה, חם להם איפה שהם יושבים. אז זה מביא מיטה ויושב עליה, וזה מביא מיטה ויושב עליה. חם להם מלמעלה, מביאים מחצלת. ופורסין עליהם. מחזיקים את זה ביד, את המחצלת, זה ביד אחת מצד אחד, זה ביד בצד השני, נמצא שהמת מכוסה. עכשיו הם רוצים ללכת. אז יכולים גם ללכת. זה שרוצה ללכת זוקף מיטתו, משין עליה את המחצלת ונשמט והולך לו. וגם זה השני זוקף מיטתו ומשין עליה את המחצלת ונשמט והולך לו. ונמצאת מחיצה עשויה מאליה. זאת אומרת שהביאו מחיצה לצורך החי, השאירו את זה בשביל המת. עכשיו, דווקא בזה הסדר, שקודם כל שמת מחצלת ואחר כך זוקף מתחת את המיטה. אבל לבנות את המיטה, לזקוף אותה, ועל זה לפרוס מחצלת, זה אסור. זה נקרא אוהל בשבת. מלמטה למעלה, זה אסור. איתמה. מת המונח בחמה. רבי יהודה אמר שמואל, הופכו ממיטה למיטה. הופך אותו למיטה אחרת, אחר כך שם על זה עוד מיטה, ככה מגלגל אותו ממיטה למיטה, עד שיעביר אותו לצל. רב חנינא בר שלמיה משמי דרב אמר, מניח עליו כיכר או תינוק, והוא מטלטל אותו אגב הכיכר ואגב התינוק. אומרת הגמרא כך, איך דאי ככיכר או תינוק, אולם אלו פליגי מותר, זה ודאי מותר. כי פליגי, האם מותר לגלגל אותו ממיטה למיטה? דלהיטלה, אין לו כיכר או תינוק. מר סבר, טלטול מן הצד, שמי טלטול. רב סובר, טלטול מן הצד זה טלטול, אסור לטלטל בטלטול כזה. ומר סבר, לא ישמי טלטול, שמו סבר, טלטול כלאח היד, זה לא טלטול ומותר. למה קטנוי? אין מצילין את המת מפני הדלקה. יש שריפה, אסור להציל את המת, הוא מוקצה. רומא רבי יהודה בן לוקי, שמעתי שמצילין את המת מפני הדלקה. מברר את הגמרא איך אדום. אי דאי ככיכר או תינוק, מתאמד את תנא קמא, למה לא? אי דאי כמתאמד רבי יהודה בן לוקי, שמה מותר לטלטל מוקצה? אין לו לאו, מבינה הגמרא בטלטול מן הצד פליגה. שתנא קמא סבר טלטול מן הצד שמי טלטול ואסור. ורבי יהודה בן לוקי סבר לא שמי טלטול ומותר. אומרת המראה לא, אפשר לענות לכולם מטלטול מן הצד שמי טלטול. ואוכי אני תאמד רבי יהודה בן לוקיש, למה הוא מתיר? ומתוך שאדם בהול על מתו, היא לא ישר יתלי, אם לא תתיר לו להוציא את המת, הוא יבוא לאיסור דאורייתא, עושה לחיבוי, יבוא לחבות את האש. אבל מחמת לצל לא שייך היתר הזה, הוא לא יבוא לאיסור דאורייתא. אז ממילא לכן רבי יהודה בן לוקיש מתיר. ונחלקו כאן הראשונים, האם הוא מתיר בידיים? או רק בדרך של טלטול מן הצד.
אומר רב יהודה בן שילה, אומר רב אסי, אומר רב יוחנן, הלוך חוק רב יהודה בן לוקיש באמת. למדנו במשנה, אין נאותין מהשמן הזה, הימנו לפי שאינו מן המוכן. תונו רבונון, מותר השמן שבנר ושבקערה, אסור. מה שנשאר אפילו אחרי שהנר קבע, אסור, כיוון שזה היה מוקצה בבין השמושס. אז זה מוקצה לכל השבת. ורב שימן מעתיר, למה מעתיר? כי כיוון שהוא ידע שהשמן, שהנר יחבא, והוא גם מצפה לזה, אז הוא, כבר לפני שבת הוא חשב שהוא יאכל את השמן אחר כך. לכן אפילו שזה היה מוקצה בבין השמושס, אחרי שהנר קבע, מותר לאכול מהשמן הזה. עד כאן דף מ"ג.